אריאל הערב מנגד גלבוע גליל, עדיין ללא בריין קרופורד. יש אופטימיות שאולי בשבוע הבא הוא יתחיל לחזור לקבל דקות משחק באופן הדרגתי, אבל גם במשחק הזה אריאל בית הלחמי יצטרך להסתדר בלעדיו. עופר מנהיים, ליאור בייניש ואלכס נפתלי הם השופטים שלנו לערב זה, ואנחנו מכונים לכדור הראשון, והוא כתום, נגיעה ארוכה של סטיבנס, ואלכס אמיתון יוביל את ההתקפה הראשונה של מכבי ראשון לציון. קטע ראשון רצף הפסדים של חודש, ארבעה משחקים במשחק מול הרצליה במחזור שעבר עם 77-72. רוצה להתחיל ליצור רצף חדש, היא פותחת למשחק הזה טוב מאוד עם השלשה הזאת של סטיבנס. אנחנו עם 3-0 לראשון לציון, התקפה ראשונה של גלבוע גליל, הכדור בידיו של דורן סקוט. נכניס את זה לוויטינגטון, סטיבן זלב, וויטינגטון מוציא את זה לארצי, ארצי רוצה לענות לשלשה, מחתי, אבל לוקח את הריבון של עצמו נתן אל ארצי, מוציא את זה לוויטינגטון, סקוט עכשיו רוצה גם הוא שלשה, גם הוא מחתי, והריבאונד הפעם כתוב בידיו של סטיבנס. עוד הכנסת כדור של המילטון לסגב, מוציא את זה לכל שוב, כל שוב מחזיר לסגב. המילטון קצת תקוע שם, סטיבנס מבקש, לונג לוקח גם הוא שלשה, מחתי, הריבאונד של שוחמן. 6 שלשות בלבד היו לראשון לציון באותו משחק נגד הרצליה, באחוזים שיש טובים מהם. בכלל כל העונה הזאת, למרות הקלעים על הנייר שיש לגיא גודס, זה לא בא לידי ביטוי בביצועים במשחקים עצמם, כשמצד השני סקוט עושה נקודות ראשונות לגלבוע גליל. זה לא 0-3? זה הדיבור, שמו ארבעה בכלל, גם לונג, גם המילטון. כמות הדקות שרואים השחקנים, שחקני הקו האחורי של ראשון לציון, זה משהו שצריך להידרש אליו ככל שעונה הזאת מתקדם, בענייני הפלייאוף. הם כבר גיששו עם כל מיני שמות, כאלה שהיו כאן, כאלה שעדיין לא היו כאן. במיטב הבנתי עדיין אין משהו סגור, אבל אם ימצאו את התוספת הנכונה. מסתדרים בינתיים בלי עזר הזה, כרגע ראשון לציון בסגל הזה. הדור הזה ישיר לגלבוע גליל. יוצא לשוחמן. חפש שם את התנועה, קצת תקוע שוחמן. סקוט, 5 שניות להתקפה הזאת. סקוט יצטרך לזרוק עם סגב עליו, בקושי נשאר עם הכדור. לא? כנראה בסגב, ברגל, ולכן מקבלים כדור נוסף בגלבוע גליל עם 14 שניות על שעון ה-24. בראשון לא מאוד אהבו את השריקה הזאת. תרשמו קימה ראשונה של יצחק פרי לערב זה, יש לתחושה לא אחרונה. שוחמן מחתי, מצליח לנו לשמור על הכדור, ארצי הולך בכוח ומוציא את העבירה. עבירה של איגור קולשוב. הגיע אחד הראשונים הערב לאולם נתנאל ארצי. תשמע. ו... כן, הסגל, הרוטציה מצטמצמת, זה גם בראשון יודעים. אבל בוא נגיד, זה לא תירוץ שהם יתעלו בו בסוף המשחק הזה. הם מבינים שזה משחק שצריך לנצח. כך גם גלבוע גליל. אגב, משחק ששתי הקבוצות מרגישות שהוא סוג של הזדמנות.
בוא נראה אם יהיו כאן ארבע ערכות או לא. זה לא יודע מה זה אומר לגבי השער בגנר. עבירה נוספת הפעם על דורן סקוט. מנצחים של 16 נקודות, 2.5 אסיסטים מאז שהגיע לפני חודש דורן סקוט. עכשיו הולך אל קו העונשין. לגלבוע גליל, כדור בידיו של איתי סקל. כל שוב בא לעזור, כל שוב לוקח את השלשה, כל שוב קולע אותה, ואם יש נקודת אור בראשון לציון בכל הנוגע לשלשות בתקופה האחרונה, זה איגור כל שוב, משהו התאפס בשני המשחקים האחרונים, משהו שלא היה שם לפני כן העונה. סקוט, שניים עליו, אחד לוקח וזהו המילטון. המילטון מצליח לעבור אותו, מצליח לעבור עוד אחד ולעשות את הנקודות, מהלך טוב מאוד של אלכס המילטון. עוד אחד שלא לגמרי הופיע למשחק נגד הרצליה, אמנם רשם 15 נקודות, אבל לא היה בעל הבית, שהוא בראשון מאז שהגיע פחות או יותר. שוחמן, לארצי, ארצי שוב לשלוש, גם זה לא נכנס. לא? תראו את קבוצת הקלעים של גיא גודס. כבר עומדים על חצי מכמות השלשות שהם קלו נגד הרצליה. אני מתרכז בלשמוע אתכם. ברור, אני נוסע לגנר ואני לא עבור באפולה. כל שום מחתי את השלשה. וויטינגטון גם הוא לא משחק בנדמה לי, והוא מקומו בהחלט מובטח בגלבוע גליל. הרבה דיבורים על מה וויטינגטון יכול לעשות בקריירה שלו. תראו את הכדור הזה, שולח שוחמן, כדור יוצא החוצה. אבל אם נדבר על וויטינגטון, בגלבוע גליל מדברים על שחקן שאם הוא יביא את מה שהוא הביא כשהוא רק הגיע לכאן ויהיה קצת יותר עקבי במהלך העונה, אז מצד אחד מאוד ינו ממנו, מצד שני תוהים כמה זמן הוא עוד יישאר בידיהם. סימפסון ובלייזר נכנסים בראשון לציון במקומם של סגב וסטיבנס. קרפלס בינתיים על הפרקט עבור גלבוע גליל. לא היה הראשון שעבר כאן ועבר לדברים גדולים ויפים יותר. ימים יגידו מה התחנה הבאה
של קלר וויטינגטון. צריך לבוא לגנר בשביל זה, אתה יודע, קח את זה בחשבון. תעבור באפולה, בדיוק, בדיוק. עדיין הקבוצה של אריאל בית הלחמי בפיגור לא נעים, 9-17, הנה החלקה מסוכנת קצת שם של סקוט, מצליח להישאר על הרגליים. וויטינגטון, עכשיו נכנס עם בלייזר, קשה לו מול בלייזר, אבל הוא מוציא ממנו את העבירה, וילך אל הקו. את הראשונה גרג וויטינגטון, ראיתם את האחוזים העונתיים שלו, 74 שכאלה, יומו על 50, 429 לסיום הרבע הראשון. ניאן מילר חזר בגלבוע גליל, קמרון לונג יוביל את ההתקפה של ראשון. בהמילטון בלייזר עושה את הסיבוב, מוציא את זה לקרפס, את גלבוע גליל במעבר. קרפלס עוד מעט הצליח לעבוד שם על סימפסון, אבל הצליח להוציא ממנו את העבירה, וזה משהו שגלבוע גליל עושה מתחילת המשחק, ועושה אותו היטב, נכנסת, מוציאה עבירות. קרפלס קולה את השנייה, 17-12 לראשון לציון. זהו כמרון לו. המילטון ל-3. אפילו המילטון קולה, ואלה חדשות מאוד לא טובות מבחינתם של גלבוע גליל. ראשון לציון על 4-6 ל-3. מילר לקלי קולע. המילטון לסימפסון, שוב המילטון, בלייזר, לא נכנס, קשה לו, עוד עבירה. זו עבירה שנייה של ג'יימס קלי. מספר 24, קלי גלבוע גליל, עבירה שנייה, סקנד פאול. חילוף גלבוע גליל, סקוט נכנס, קלי יוצא. אסורה, שלוש עמים אחר. מילר מאבד את זה, לא מצליח להשתלט על הכדור, מוציא את זה להמילטון שמגיע, מאיפה הוא הגיע אלכס המילטון? הוא
ביטון רוצה עוד שלושה? אין לו. גלבוע, גם לשם לדעתי לא הגיע, אבל הוא, חסימה עכשיו של סימפסון. פה היא לא, זה מה שאני יכול לספר לכם. ראשון לציון תוקפת ושועטת, וגלבוע גליל לא פה בהגנה, התקפה מבולגנת, וראשון יודעת לקחת את מה שנותנים לה. זהו סימפסון, כל שמבקש את הכדור, סימפסון מסתובב, רוצה לעשות את זה לבד, כל שוב לוקח את זה בצורתו של ריבאונד. שוב סימפסון, משהו הרבה יותר תכלסי בראשון לציון הערב, אבל הנה, התכלס הלך בהתקפה הזאת עם עיבוד הכדור של לונג, וסקוט יעשה מזה נקודות קלות. סקוט! 16. כן. אני חושב שהוא מנהל משחק ואין לו זמן כל כך להקשיב למסרים מכם, אבל בסוף המשחק אני... מאלי. מאלי זה בסדר. דיימון סימפסון על קו העונשין. מחטיא גם את השנייה, מישהו נכנס. תקעת זריקה נוספת, חנאי נגד קרפלס, למרות טישמן יהיה החילוף הבא של גיא גודס, כאשר סימפסון ינסה שוב. 46, קצת 47% עונתיים לסימפסון מקו העונשין, את הזריקה הזאת הוא קולע, עכשיו טישמן ייכנס במקומו של לונג. דקה 33 לסיום הרבע הראשון, גלבוע גליל כבר סופגת 25 נקודות. רבות דובר על מה שנהיה מההגנה של גלבוע גליל העונה. הם אגב, דיברתי עם כמה חבר'ה בגלבוע, הם אומרים שזה עניין של גישה. על הדקה הראשונה מצליחים להרגיש אם השחקנים באו לשמור כמו שצריך או לא. נדמה לי שהיום זה פחות. כל שוב, כל הדרך, אין לו. יכול להיות שהיה צריך לחפש שם את טישמן, אבל גלבוע גליל כבר בהתקפת המעבר. פחות מנחם את סקוט שלא היה, כי שריקה כן הייתה. ראשון לציון תוכל להחזיר לעצמה עכשיו יתרון דו ספרתי עם המילטון. המילטון לוקח שלשה נוספת, קצר. קרפלס על הריבאונד. בתחירת הזריקות של ראשון קצת פחות טובה כרגע. קרפלס, סקוט מבקש. עכשיו נקבל את הכדור מקרפלס, יש לו זמן. אין עבירות לתת לאף אחת מהקבוצות. סקוט מוציא את זה, הנה השלשה שנכנסת. רצה גם את העבירה שם מילר, אבל הסתפק בשלוש הנקודות. איכשהו תוך דקה, כנראה כבר קצת פחות גורם מבחינת לוח התוצאות. 25-19. שלוש שניות להתקפה הזאת, סימפסון. אין נקודות. בוא הגליל לכדור אחרון. קרפלס. כדור נשאר של גלבוע, 4, 3, 2, 1, שלשה מ-100 מטר בחוץ. 25-19 למכבי ראשון לציון, תוצאת סיום של הרבע הראשון.
שוקמן פותח את הרבע השני. כדור בידיו של דורן סקוט. גליד. קרפס. סקוט. מילר. מחליק, מחליק המון היום, מילר. קרפס יותר יציב. שוחמן מחפש חבר פנוי, מוצא את מילר, מילר מחפיא את זה. פישמן לבלייזר. לונג. לא החליט בעצמו מה הוא רוצה לעשות, מעביר את זה לטישמן, סטיבנס. גם לא לגמרי החליט, מחזיר לטישמן, מי שצריך לזרוק זה יהיה סטיבנס. הוא יסתיים בנקודות, כמה שהוא מתוסכל בית הלחמי. מילר. יופי של כדור לקלי, הגיעה האחרונה של קולשוט. ושמאלה סטיבנס קולה עשה לעצמי סקוט עם קצת עזרה של סטיבנס של שוחמן לדעתי של סקוט ברכות לשוחמן על הנקודות הראשונות שלו לערב זה יש לך זהו, יש לך שתי דרכים להסתכל על זה, אחרי שתי נקודות של קולשוב או שירי שם שומרת על הפער, או שגלבוע גליל שומרת על הפער, כי המשחק הזה הוא יותר מ-6, אפילו יותר מ-8 כפי שיש עכשיו. סקוט מסתפך שם ודורך בחוץ עוד עיבוד כדור של גלבוע גליל. קולשוב אין עבירה יש שלשה של קולשוב יומרנית משהו חוזר לטישמן טישמן לבלייזר הנה עוד ניסיון של קולשוב גם זה בחוץ והוא מתחיל לצבור את ההחטאות האלה איגור קולשוב קלי מהצד השני מחטיא גם הוא קרפלס קרפלס
כניסה מהירה של מילר. שוב בשש. תשמן ללונג. תשמן. נרים את זה לסטיבנס. מה קרה שם לוויטינגטון? שוב מן. לוויטינגטון עופר שם את בלייזר ועושה נקודות בוויטינגטון. תשמע נקודות לבלייזר, גלבוע גליל יכולה להוריד את זה לארבע, זה אפשר שלא היה כאן הרבה זמן. מילר, וויטינגטון, קלי, קלי, איך שהוא עובר וקולע. 31-27, 4 נקודות, 4 ריבאונדים, ג'יימס קלי, רשם מצטמצם לו, לא. לונג הולך על שלשה, מחטיא אותה. של וויטינגטון. וויטינגטון, גיבוע גליל, הגנה שנייה, חילוף, גיבוע גליל, מילר רוצה, סקוט ניכנס. כל שוב יוציא את הכדור, לא, הולך על שלשה, מחטיא אותה, קרפלס, לא ברור מה ניסה לעשות שם, לא ברור מה המילטון ניסה לעשות שם, סקוט לקרפלס, קרפלס מוציא את זה לסקוט, סקוט לא הולך על השלשה, עכשיו לקרפלס, קרפלס נכנס, יש עבירה. תודה על השופט שעצר את הרצף הזה.
בפנים. אפילו משוואה בהתקפה הזאת, 3 הפרש לראשון לציון, 31-28, קרפלס מכניס את זה לוויטינגטון, וויטינגטון מוציא את זה לסקוט, סקוט מוציא את זה לשוחמן, שוחמן לשלוש, ואנחנו בשוויון 31. ואם ראשון לקחה את מה שגלבוע נתנה לה בפתיחת המשחק, עכשיו זה בדיוק להפך, ראשון עם קבלת החלטות רעה מאוד בהתקפה, החטאה אחרי החטאה, גלבוע גליל רצה ומענישה. גלבוע גליל יכולה גם לעלות ליתרון, וזה בדיוק מה שהיא עושה. נקודות של קלי ופסק זמן של גיא גודס, 33-31, גלבוע גליל. איזה מבצע, שוקי וקלי, קוס טו קוס. ראשון עם המילטון, לונג, קולשוב, סטיבנס וסגב, גלבוע גליל עם סקוט, קלי, שוחמן, קרפלס וויטינגטון. כדור בידיו של סגב, מוצא שם את קולשוב, קולשוב מנסה להחזיר לו, לא יודע מה גיא גודס צייר, לא נראה לי שזה זה, זה חוזר ללונג, ולונג עושה נקודות ואנחנו שוב בשוויון. אז קצת לפחות להרגיע ולעשות סל אחרי לא מעט זמן, קמרון לונג. שוויון 33. כן, של ליגה צרפתית של שנות ה-90 כזה. אבל אז הנה, לפחות נתנחל במה שכן יש לנו. הנה דורנט סקוט, גם הוא נכנס סוף מאוד בדקות האחרונות. דורנט סקוט עומד כבר על 9 נקודות הערב. והנה כמעט, כן, עוד איבוד כדור, והנה שוחמן, וזה משהו שחואקין שוחמן היה עושה בכל משחק כמה פעמים בשנתיים האחרונות. זה קצת חסר העונה, אולי זה משהו שיכול להעיר אותו במשחק הזה ובכלל. סגב מהצד השני, אליו פזה עם תשמע. בינתיים עוד מסירה ארוכת טווח, יש שם עבירה על קרפלס, עבירה של סגב, שנייה. כאן שני בראשון עם שתי עבירות יחד עם בלייזר. לגמרי, גם המסירה, גם הביצוע של גריפין. הסל הכי יפה לדעתי שראיתי בלייב העונה. אבל הערב הזה עוד צעיר, אולי מי מהקבוצות האלה מכינה לנו משהו. שוחמן יוציא את הכדור. קלי מקבל, נכנס, מסתובב, זורק, מחטיא, ריבאונד סגל.
סימפסון יהיה החילוף הבא של גודס, שבינתיים לא מצא להתקפה הזאת, מצליח לנער שם את שוחמן, אבל השלשה שלו קצרה, ראשון 4-13 מחוץ לקשת, וזה לאחר שהיא פתחה טוב מאוד. זה לא עוזר הפציעה, עכשיו מוציא את העבירה מקרפלס. הנה נכנס סימפסון במקומו של סגב, וגלבוע גליל מילר במקום קלי. קלי, תודה. אין לו פציעה רשמית ללונג, הוא סוחב איזה משהו, הרבה שחקנים בראשון סוחבים איזה משהו. המילטון עובר שם בין שניים, מצליח להסתובב. אלכס המילטון מצליח לעשות סל מכלום. זה מה שהוא עושה גם עכשיו. ואנחנו בשוויון 37, שתי דקות ורבע לסיום המחצית הראשונה. הלייפים והסלים הקלים האלה וההחטאות הקטנות האלה, אריאל בית הלחמי משתגע מזה, כי זה משהו שיכול לעלות לו בסוף המשחק, וזו עבירה שלישית של גרג וויטינגטון. פסק זמן אריאל בית הלחמי, דקה 54 לסיום המחצית, שוויון 37. לא יודע, ערב עוד צעיר. ולפעמים הם כן טועים. הנה סקוט, יש נקודות, גלבוע גליל, שוב ביתרון, וויטינגטון כמובן על הספסל, סקוט, קלי, מילר, ארצי ושוחמן, אלה חמישה שאיתם חוזר בית הלחמי. נראה את ראשון עם המילטון, רוצה שלשה, נחתי. מארבע לשלוש להמילטון הערב, גם קולשוב אולי קרבו לו את הסל, הפתעה בינתיים. קישמן לוקח את הריבאונד, מכניס את זה לסימפסון, בהחלט הבולטים הערב בראשון לציון מורות טישמן. עבירה לחובתו של לונג. שלישית קבוצתית של ראשון. גלבוע גליל עם מספר זהה.
יש גם סגל פה מהאזור, וגם יש לי פה לא מעט חבר'ה שהתרגשו. כולם היו בניהם. יש שריקה ויש נקודות. והנה, ג'יימס קלי, גם הוא, לאט ובזהירות, מתחיל לצבור שורה סטטיסטית נאה במשחק הזה, 8.4 ריבאונדים, גם מוציא מסימפסון את העבירה השנייה שלו ואת האחרונה לתת של ראשון ברבע הזה, וילך כעת אל קו העונשין, גם הוא לא ממש מצטיין מהטווח הזה העונה. אבל עכשיו כן, גלבוע גליל ביתרון 3, שון לבנובסקי ייכנס במקומו, נראה פרקט לראשונה הערב, גלבוע גליל יש עבירה לתת, והנה טישמן, סקוט עליו, עושה לו חיים קשים, טישמן מצליח לעבור אותו בעזרת החסימה של סימפסון, לבנובסקי מעבירה, לשם כך הוא נכנס, אולי קצת יותר מאוחר היה צריך. בדיוק. תרגש, תרגש. לונג לשלוש, קולע את זה. ביצוע מלוטש. אנחנו בשוויון 42, האם גלבוע גליל תצליח לרדת ביתרון לסוף המחצית? 10 שניות אחרונות, הכדור אצל מילר, מילר, שוחמן מבקש, מילר רואה רק את הסל לנגד העיניים שלו, ונחסם שם, יהיה זמן לעשות עוד זריקה אחת שלא נכנסת. שוויון 42, בסיום המחצית הראשונה בגדר. 42, רבע שלישי יוצא לדרך בגנר, גלבוע גליל 42, מכבי ראשון לציון 42. סגב לא לכל שוב לסטיבנס, סקוט קרפלס, קלי שניים עליו, קרפלס, וויטינגטון, חזרה לוויטינגטון, עבירה. ראשונה של סטיבנס. מספר 23 סטיבנס, ראשון לציון, ראשונה. מילטון. סטיבנס מוציא את זה להמילטון, זו ראשון התקועה של הרבע השני ולא ראשון השוטפת של הרבע הראשון בינתיים. כל שוב זורק, מחתי, סגב נלחם על הריבאון ומפסיד. וויטינגטון לשוחמן לשלוש, וואקין שוחמן הגיע, ואלה חדשות נהדרות לגלבוע גליל, לא רק לערב. שוחמן לקרפלס, מוצא אותו וקרפלס מחתי, גם קלי מחתי, מהצד השני סגב, משחקים פה פוטבול. לא המילטון לשלוש, שוב מחתיק, שוחמן שוב סירת הייל מרי כזאת לקלי, והפעם הוא מסתיים בנקודות. גלבוע גליל ביתרון C של 6 נקודות, 48-42. יופי, במקדש שיחה, שיח
נותנים לו, אז הוא מעניש. סטיבנס יודע לקלוע. וויטינגטון לסקוט. קרפלס מכניס מצוין לקלי, קצת בורח לו, הרבה בורח לו. לונג עבירה שוב. ספר שמונה יבוא הגליל שופמן, עבירה ראשונה. סטיבנס לונג, לונג לשלוש, מחתי. שוחמן הולך את סקוט, סקוט עובר את לונג ועובר את סגב, אבל מחתי. המילטון עבירה עם משרקה לשוחמן ולקרפלס. קרפלס שנייה. קולשוב קולע, עוד שלשה של איגור קולשוב ואנחנו בשוויון. שוחמן זה לקלי, רוצה חזרה, קלי רוצה לבד, ועבירת תוקף. שלישית גם של קלי. המילטון משאיר כדור מסוכן קצת ללונג, לונג מכניס את זה לסגב, העבירה של סקוט שנייה. סגב מחטיא את הראשונה. ראשון ביתרון נקודה, 49-48. סקוט עכשיו לוקח את השלשה, קולע אותה דורן סקוט. 14 נקודות הערב. לונג סטיבנס, קולע עוד אחת, וויטינגטון לא שומר. רק שתיים לסטיבנס. שוחמן לוויטינגטון. קלי עם הסיבוב. עבירה של סגל. שלישית. מספר 9, שעון עציון סגל. עבירה שלישית. שוחמן כדוריה של ראשון. כל שוב אין שריקה, עכשיו יש, ואם זה קלי זו רביעית. זה קלי וזו רביעית. ספר 24
אבל שימו לב למה שקורה עכשיו. גרג ויטינגטון מקבל עבירה שלישית, נשאר על הפרקט. ג'יימס קלי מקבל עבירה שלישית, ויטינגטון מפסיק לשמוע, אז בית הלחמי מוריד אותו. אבל עכשיו קלי מקבל את הרביעית, אז ויטינגטון חוזר. כך או כך, קמרון לונג על קו העונשין. אתם רואים את ה-10 הנקודות וששת האסיסטים שיש לו הערב. שתיים מאותן 10 נקודות הגיעו מן הקו. עכשיו מגיעה עוד אחת. שנייה של קמרון לונג. בחוץ, שוחמן. ומצליח לקחת את זה. שוחמן מבחינת שפת הגוף שלו, מבחינת הרוח שלו היום נראה הרבה יותר טוב מכפי שראינו במשחקים הקודמים. נדמה שקצת נכבה מהרצף הלא טוב של גלבוע גליל, אבל היום זה נראה קצת יותר טוב. מילר מקבל חזרה את הכדור, 6 שניות להתקפה הזאת. מילר לוקח את השלשה, מחטיא אותה, סגב על הריבאונד. הייתה פה איזה מיני ריצה של גלבוע גליל בפתיחת הרבע השלישי שראשון הצליחה לבלום. בעיית העבירות הזאת גם הוציאה קצת רוח מהמפרסים של גלבוע גליל, כמו גם השלשה הזאת של איגור קולשוב. 14 נקודות הערב לאיגור קולשוב, 3-7 ל-3, וראשון ביתרון 4. שניות להתקפה, מילר זורק על השמירה, ארבול לא, הצד השני לא ארבול אבל קרוב. וויטינגטון ארצי, חזרה לוויטינגטון, חזרה למילר. שוחמן ל3, הפעם זה בחוץ. וויטינגטון לארצי, יופי! רק שתיים וראשון. מילר, העבירה של לונג. סתר 20, ראשון הציון, לונג, מילר השקיע. ארצי יותר על השלשה, מעדיף להיכנס, עושה בשכל. ארצי!
שוב שתיים. המילטון. סגב. סגב לשתיים. מחטיא, וגלבוע גליל יכולה להשוות שוב, אבל שוחמן. עם עוד איבוד כדור. לונג סטיבנס מסתובב. יופי של משחק לדשון סטיבנס, בשקט בשקט כבר עם 16 נקודות. סקוט לקרפלס וויטינגטון. ארצי נכנס, הנה הריבאונד, חוזר לארצי וארצי קולע. נקודות טובות של נתנאל ארצי. המילטון הוא כבר בצד השני והוא כבר מוציא עבירה. זה בחוץ. שוחמן, יופי. בהחלט שוחמן, לאחר מכן ארצי גם בדקות האחרונות, קרפלס קורא מדי פעם בראשון, דשון סטיבנס פשוט בלתי ניתן לעצירה ברבע הזה. הפעם הוא לא מצליח לעשות את הנקודות, אבל 16 נקודות כבר לדשון סטיבן זה הערב. וויטינגטון מהצד השני מוציא את זה לעוד שלשה של שוחמן שלא נכנסת. ארצי על הריבאונד, בלייזר עליו. שוחמן מנסה להשתחרר, טישמן עושה עליו עבודה טובה, וזה מסתיים בבלוק של בלייזר, והכדור כבר בידיים של המילטון בצד השני. אלכס המילטון הולך כל הדרך, זה מה שיוצא לו. אין שריקה לעבירה, כדור אצל וויטינגטון. רק נקודה הפרש למכבי ראשון לציון. דקה 35 לסיום הרבע השלישי. זהו שוחמן עכשיו. מכניס את זה טוב לוויטינגטון. ועכשיו יש עבירה של בלייזר. וזוהי עבירה שלישית של עוז בלייזר. בינתיים קשה לו. גם בקושי זרק. זרק פעם אחת בלבד. תהיה את זה. סימפסון בינתיים נכנס על חשבונו של סטיבנס שיקבל קצת מנוחה. עשה הרבה מאוד עבודה בשני צידי המגרש דשון סטיבנס, וגרג וויטינגטון שעשה עבודה בעיקר בצד אחד של המגרש, עכשיו על קו העונשי. 12 ריבאונדים הוא כבר צבר ועוד 8 נקודות. נזכיר 3 עבירות לחובתו, עוד 4 לחובתו של קלי. ועם זה גלבוע גליל תצטרך לשחק עוד רבע וקצת. וויטינגטון קולע. אנחנו ביתרון נקודה לקבוצה של אריאל בית הלחמי. לבנובסקי נכנס במקומו של וויטינגטון, שלא יעשה במקרה את הרביעית בפוזיישן הזה. בסדר, בסדר. 3 עבירות לבלייזר, 3 עבירות לסגב, לא מעבר לזה, קבוצתית כבר אין לתת. סימפסון מקבל את הכדור על לבנובסקי, גם ארצי מצטרף, גם שוחמן מצטרף, יוצא לכל שוב, קרפלס עליו, כל שוב מצליח לעבור, מחטיא את זה, עבודה טובה של גלבוע גליל בהגנה, מהצד השני זהו סקוט, קרפלס מתחנן לכדור, אבל סקוט הולך לבד, ויודע למה. סקוט, שתי נקודות חשובות, יאללה. 63-60 לגלבוע גליל, גם דורן סקוט עם 16 נקודות הערב, מוביל את קלי גלבוע. וויטינגטון עם 10, שוחמן עם 10, קלי עם 11 וטישמן עם שלשה, טישמן
בשקט בשקט, אמנם אלה הנקודות הראשונות שלו הערב, אבל ניהל התקפות וחילק אסיסטים ושמר, וחשוב מאוד עבור גודס הערב. שוחמן הוציא את העבירה, נקודות אין לו. מצא גם בית טוב, הרבה מאוד זמן עם רוט אישמן לא היה בקבוצה בסדר גודל כזה וקיבל דקות בסדר גודל כזה. עדיף מאוחר מאשר לעולם לא. חואקין שוחמן עם השנייה, גם היא בפנים ולא ייכנס בראשון במקומו של כל שוק. פישמן נכנס, מוצא את הנתיב, מחלק עוד אחד לסימפסון, אבל לבנובסקי יוצר אותו בעבירה, שריקה שלא מאוד אהבו על הספסל של קיבוע גליל. אומרים שהיה שם נגע מגע נקי עם הכדור. סימפסון קולע את השנייה, יתרון נקודה, הכדור האחרון יהיה של גלבוע גליל עם ארצי סקוט מילר לבנובסקי. קפלס יורד עכשיו, לבנובסקי ושוחמן משלימים את החמישה של גלבוע גליל, וסטיבנס נכנס כדי לעשות הגנה במקומו של סימפסון. ארצי הוציא את הכדור, ראשון כבר מתכננת את הלחץ שלה, תשמנה על סקוט, סקוט מצליח לעבור ואל הוציא עבירה מטישמן, רואה סקוט ילך אל הקו. עבירה ראשונה של נמרות טישמן הערב. האגדה מספרת אגב, שכשנורו הטילים על גוש דן, אחד הזרים של ראשון לציון היה מאוד לחוץ, וטישמן נרגיע אותו במילים, Don't worry, we have iron kippa. ומאז הוא רגוע. נורן סקוט על קו העונשין עכשיו. אולי המשחק הטוב ביותר של סקוט מאז שחזר לארץ. לוקח גם פיקוד, מקבל החלטות, מספק את הסחורה. השנייה שלו נכנסת. 14.9 זה מה שנותר לראשון לציון להתקפה הזאת. המילטון מוביל את הכדור. מנהיגה שלו, סימפסון בא לחסום, יוצא ללונג, לונג לבלייזר, בלייזר הולך על השלשה וקולע אותה, עוז בלייזר. ולאן הכדור הזה הולך? חזרה לבלייזר, אבל אין לו זמן לזרוק. וכך מסתיים לו הרבע השלישי. סופרייז, סופרייז, ושוויון. 67-67. אני לא מדבר. הם כבר יודעים.
מילר שיוציא אותנו לדרך. קלי ארצי מילר קלי נכנס, זורק, בולע רונשטיין גלבוע גלי שוכמן נצליח לחטוף את זה נלחם, השנייה היא לחוקים שוכמן ארצי מילר סקוט מילר נכנס, שלושה נמצאים שם כבר, אבל הוא מצליח להוציא את הכדור לקלי שמחתי סימפסון להמילטון המילטון, עבירה של מילר מילר, גלבוע גליל, עבירה ראשונה, פרסט פאול לבלייזר כמעט יצא לו אסיס יצא לו, אולי יצא לו עבירה על סימפסון שנייה של שוכמן את זה מילר לקלי שוכמן ארצי מילר דורק מחתי סימפסון לוקח את הריבה המילטון לונג תשמן כל שוב כל קשה גם הסל הזה של כל שוב מה שחשוב זה שהוא נכנס שוב שוויון מילר קלי נכנס עם הרבה מאוד עוצמה עבירה של סימפסון של וויטינגטון והנה סקוט לשוכמן שוכמן עם הנקודות חואקין שוכמן
69, 14 נקודות לשוחמן, 8 ריבאונדים, 6 אסיסטים. המילטון. סימפסון. קולע. שוחמן. זורק לשלוש, מחתי. אבל כל שוב לא מצליח להשתלט על הכדור, זה וויטינגטון לסקוט. קארפלס. מכניס לוויטינגטון, יש נקודות. אתם ראיתם את זה, איזה של קארפלס. סימפסון. המילטון, חזרה לסימפסון. עבירה שוחמן. שלישית. שלוש, מחתי, ארצי לוקח. מילר פנוי לגמרי, משום מה לא לקח את השלשה, וזה לא טוב מה שקרה עכשיו לדורן סקוט. נחיתה לא טובה על קרסול ימין, מתפתל שם מכאבים, זה לא נראה טוב. חוזר במקומו. תשמע. לא. תשמע. העבירה של קארפלס. של מילר. גילר, בוא נגיד, אבל השקיע, 74-71, גלבוע גליל, לא מעט צרות נוחתות עליה בדקות האחרונות. דורן סקוט מעקם את הקרסול אחרי נחיתה לא טובה, אני מדי פעם מעיף מבט, הוא לא נראה במצב מי יודע כמה. נראה אם הוא יחזור למשחק הזה. קלי עם ארבעה עבירות, וויטינגטון עם שלוש. אבל נזכיר, גלבוע גליל מובילה, והאחראי העיקרי על כך, שמו בישראל חוקין שוחמן, עם 14 נקודות, 8 ריבאונדים ו6 אסיסטים. הרבה מאוד ביטחון במשחק גם. יש עבירה של... לחובתו של מי שריקה עבירה? לחובתו של תשמן. וכנראה מדבק מה שקורה כאן, כי הוא אוכל זה את כתף ימין. אבל הוא נראה בסדר יחסית. ומכה לא נעימה, נשאר על הפרקט. והאסיסטים חילק היום נמרוד תשמע, נוסיף לכך שלוש נקודות. ואנחנו...
אנחנו חוזרים לשחק. 5:53 לסיום הרבע הרביעי, 74-71 גלבוע גליל. קארפלס יוציא את הכדור. מצא את שוחמן. שוחמן למילר. מילר זורק. מחתי, אבל וויטינגטון מצליח לקחת את הריבאונד. לוקח ריבאונד נוסף, מצליח לשמור על הכדור. בקושי, ארצי מגיע שם מאחורה, יש שם גג. וזה אצל קולשו. טישמן להמילטון. משחק מתוח מאוד, אווירה כאן של דברים הולכים קשה, הכל הולך קשה. ועכשיו גם בהתקפה מחלק את זה לארצי, סל ועבירה. ארצי, סל ועבירה, והמסירה הענקית של שוחמן. פסק זמן, גיא גודס, כי הוא מרגיש שהמשחק הזה הולך למקום לא טוב מבחינתו. 76-71, גלבוע גליל. גליל ביתרון 6. מאבד את זה לקרפלס, לא, מצליח לשמור. עכשיו גם לא. איזה עבודה של טל קרפלס. קולשוב, בלייזר, מוציא את זה לטישמן, איבוד כדור. איזה לחימה, חסרת שעות!
אנחנו בתוך 5 הדקות האחרונות. מילר לקארפלס. קארפלס נכנס שם. אמירה טישמן. רביעית. מספר 30, טישמן, ראשון לציון, אמירה רביעית. שוחמן. מילר לשלוש. מחתי. לוקח את הריבאוט. וויטינגטון. קארפלס. וויטינגטון. סטופב ועושה יופי של סל דרג וויטינגטון. קארפלס וויטינגטון. איזה ניצוע. 9-71. לונג. נשמן, זורק, מחתי, אל הדקות של גלבוע. וויטינגטון. מילר. לא. קולשו, סטיבנס, לא, קולשו, טישמן לשלוש, זה גם לא נכנס. יופי, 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 קדימה, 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 שוחמן. כאן בגנר, 3.25 לסיום הרבע הרביעי, גלבוע גליל רצה, מנצל את החטאות של ראשון מהקו, מהשלוש, ועושה סל בכל התקפת מעבר. עכשיו זהו קארפלס, וגלבוע גליל ביתרון 10, 81, 71, 3.17 לסיום המשחק. במכבי ראשון לציון נועם דוברת חגג יום הולדת 17, יחגוג יום הולדת 17 בקיץ הקרוב. בחור בן 16.5, והמשחק הזה עדיין חי. דוברת יוציא את הכדור. המילטון. לא. לא. זורק. וקולע. 81-73. בוא נראה את מילר עכשיו. מילר. סל ועבירה. הכל הולך לגלבוע גליל. יאללה, כמובן לשמור, לשמור, סבור וזה עשות להם רעש!
לוקח את המשחק הזה על עצמו, הוא מחתיק אמון לונג. שוחמן. ארצי. ארצי עובר, ארצי זורק. איזה מהלך של נתנאל, ארצי. המילטון. עברה. אמרת הכל, המילטון בינתיים מחטיא את השלשה הזאת, בחירת הזריקות של ראשון לציון, האחוזים של ראשון לציון, כלום לא הולך לה, אבל שימו לב, מיד אחרי הזריקה הזאת של בלייזר, במי גיא גודס מאמין כרגע? נועם דוברת, בין ה-16 וחצי, על הפרקט, אולי בניסיון אחרון להוציא כאן משהו, קיבל כבר דקה וחצי דוברת, אבל לא משנה כמה שפנים גיא גודס ינסה להוציא מהכובע, הקבוצה שלו פשוט לא טובה היום, אבל זה לא גורע אפילו בקצת את המחמאות שצריך לתת הערב לגלבוע גליל. שוחמן לשלוש. המילטון. דוברת, דוברת לשלוש. יהיו לו זריקות יותר טובות בקריירה לנועם דוברת. מילר. כדור הזה בפנים. בגלבוע גליל בדרך לניצחון גדול על ראשון לציון. סגב במקום בלייזר. עוד חטיפה של קרפלס, מילר מוציא את שוחמן, שוחמן לארצי! יו יו יו, אומר הקרוז, ולא נותר לנו אלא להסכים, חגיגה בגנר. מילר לארצי! איזה כיף לו לנתנאל ארצי! 17 נקודות! ארצי! השעה הזאת נכנסת לנועם דוברת. אז ברכות לנועם דוברת. זה ערב שעוד יזכרו במשפחת דוברת, אבל זו המשפחה היחידה בראשון לציון שיזכרו את הערב הזה לטובה. 92-77 לגלבוע גליל, ניצחון ענק, הופעה ענקית. זהו זה, 92-77 לגלבוע גליל. וכל הכבוד לחואקין שוחמן על 14 נקודות ותשעה ריבה.